שלום לכולם. התכנון שלי זה שתריבו, אז אם אתם צריכים לקום ולריב, הכל בסדר, לחפש את האחריות. אז ינקי, הרימו לנו טוב להנחתה פה. אתה הרמת לעצמך. דיברת על זה שקיבלתם כבר 10 מיליארד שקל מתחילת שנה, עקפתם כבר את המספרים של כל 2020, ואולי זה ממחיש יותר טוב מהכל את הקטסטרופה בשוק, את זה שאין מספיק קרקעות, העובדה שמתנפלים, ואחרינו יהיה פאנל של יזמים, שאנחנו נבין עד כמה ההתנפלות היא מופרעת והיסטרית, בסוף בסוף אנחנו רוצים שיהיה פה קרקעות זמינות לכולם, ושיהיה פה מחירים ברי השגה, ורשות מקרקעי ישראל, לא ניתן לך את כל הקרדיט, אתה עוד חדש בתפקיד, הזדמנות גם לאחל לך בהצלחה, לא שיווקתם מספיק קרקעות, והקטסטרופה בעיצומה. בוקר טוב. אז אמרתם רק 30,000, ביחס לשנים קודמות, זאת אומרת שנים טובות, 2018-2019, בתקופה מקבילה היינו ב-20-22,000 יחידות דיור, היום אנחנו ב-32, זאת אומרת אנחנו בשיעור משמעותי מעבר למה ששווק באותה תקופה. זה נכון שלא מרגישים את זה בשוק, ההכנסות הגבוהות נובעות בעיקר ממיקומי השיווקים, מההיקף, גם מהיקף השיווק למסחר, שיווקנו למעלה מ-350,000 מטר למסחר מתחילת שנה, ואני חושב שאנחנו נעמוד למעלה מן היעדים שהציבה הממשלה בסוף שנה. זאת אומרת, אנחנו משווקים מה שניתן. יחד עם זאת... אבל זה לא מספיק. אתם בעצמכם דיברתם על 70 אלף. צריך לשבת ולחשוב על הנתונים. ואנחנו מתריעים גם מה נדרש כדי להגיע, ובסוף צריך להבין. צריך להבין מה ניתן לעשות. ושוק הדיור מורכב מצד היצע וצד ביקוש. צד הביקוש מושפע ממס רכישה, ממינון ריבית הפריים, מהריבית במשק. מתוכנית כמו שאנחנו ממליצים לעשות של מחיר מופחת, מחיר למשתכן, מחיר מופחת או כל תוכנית שלא תהיה שמשפיעה על זהות הרוכשים, בהינתן זה שדירה היא מוצר ציבורי, מוצר ציבורי כי מפרים שטחים פתוחים, ואני מגיע אחרי שיחה לקראת הדיון בוותמ"ל היום שנדון בוועדת הפנים, ומפרים שטחים פתוחים ומותחים תשתיות ויש לזה מחיר ציבורי, ולכן הממשלה יכולה להחליט למי מוכרת את חלק לא מבוטל מיחידות הדיור האלה. באזור המרכז, בסופו של דבר, היכולת של המדינה ובטח של רמי להשפיע היא יכולת מוגבלת בגלל היקף הבעלות. מדינת ישראל 22 מיליון דונם, תוריד שטחי אש, תוריד... תגיד לך דלית עוד מעט. תוריד שטחים חקלאים, תוריד יערות קקל, שמורות טבע, אתה ב-1.5 מיליון דונם, זה פחות מ-7% שאתה נמצא שם. חלק מהמתחמים האלה, מתחמים דפוסים, היכולת להשפיע היא מאוד מאוד מוגבלת, התוכניות קשות וקשות. ינקי, בוא, בכל זאת אני רוצה לחמם ביניכם. אני רק רוצה להגיד שמה שניתן לעשות זה באמת קודם כל למתוח את המרכז, למתוח את המרכז, תראה את נתיבות, אופקים. אגב, אנחנו רואים את המחירים יוצאים משליטה גם במקומות האלה. דיבר פה אמיר אשל קודם על השיתוף הפעולה עם הצבא. ההעתקה של בסיסי צה"ל, הוא דיבר, אנחנו מנסים באמת להעביר את הינת, חלק מהתשתיות להעביר אותם לתוך הים, זה לוקח זמן, זה לא נעשה ביום אחד, ובפתרון אסטרטגי ארוך טווח צריך להקים עיר בצפון, עיר בדרום, זה לא יבוא בלי פתרון תעסוקתי ובלי פתרון תחבורתי, רק ככה יהיה אפשר לרווח את המרכז ולהגיע באמת לתוצאות. בטווח הקצר, אפשר להגדיל את השיווקים, צריך להגדיל את התכנון, יש מה לעשות, אבל בטווח הארוך צריך לחשוב גם על פתרונות יותר יצירתיים. תלית, הוא לא אמר את זה, אני אגיד את זה, אז שלום. קודם כל, את יודעת, אנחנו מתעדרים בזה שעבדתם קשה בשנים האחרונות, ויש מספר קסם שאומרים, הגשתם 300,000 דירות מאושרות שרק מחכות על המדף. 520. 520, ובכל זאת, את יודעת, בסוף ינקי, כשהוא פותח את המגירות, צריך להודות על האמת, הוא לא מוצא שם יותר מדי תוכניות שאפשר לשווק מחר בבוקר. אולי ההוכחה הכי טובה זה שהוא מדבר עכשיו על פלמחים, ואני מתאר לעצמי שכל מי שיושב פה מבין שעד שצהל יצא מפלמחים וישווקו, כנראה גם הנכדים שלנו לא יצליחו לגור שם. בשורה התחתונה אנחנו מכירים את כל המאמרות שיש בדרך של התכנון. אנחנו יודעים שה-520 שאת מדברת עליהם מאוד מעט יכולים לצאת מחר או אפילו בעוד שנה לדרך. יש קשל מהותי בכל נושא התכנון. זה נובע מדיונים בוותמ"ל שהתחילו אתמול בוועדת הפנים, ואנחנו תוקפים אותנו שאנחנו מתכננים יותר מדי. זאת אומרת, זה האירוע היום. לא שאנחנו מתכננים פחות, אלא שאנחנו מתכננים יותר מדי. קודם כל, 520 אלף יחידות דיור של 4 שנים, או 750 ב-6 שנים,
הן מדברות על מגוון רחב של, של יחידות דיור, גם על תוכניות, כ-400,000 היו של המדינה, אבל השאר זה גם קרקעות פרטיות, המדינה שלנו גם עם קרקעות פרטיות, והרבה התחדשות עירונית. אנחנו יודעים שמתוך 2.6 מיליון יחידות דיור שאנחנו צריכים לאשר, 900,000 הם יהיו בהתחדשות עירונית, רובם הם בקרקעות פרטיות, זה הליכים הרבה יותר מורכבים, אבל זה הדבר הנכון לעשות, וזה ברור לכולנו, ששם האתגרים שלנו, ולכן הם צריכים להיות מלווים כמובן, בתשתיות, בתחבורה ציבורית, ברכבות קלות, במטרו ובכל מה שנלווה לכך, ותשתיות, תשתיות, תשתיות, ביוב, אי אפשר לאשר, אי אפשר היום לבנות תוכנית אם אין לה פתרונות של מט"ש ראוי. אנחנו לא רוצים ללכת אחורה, אנחנו רוצים מדינה מתקדמת שהתשתיות בה ראויות, חיבורים לתחבורה ציבורית, כל מה שנדרש בעצם, גני ילדים, כל הדברים האלה חייבים להיות חלק מהתוכניות. לא, הרגע, אז בסוף... לשלוח תשתיות לשטחים הפתוחים, זה עוד יותר מורכב לעשות אותם בתוך הערים, אבל זו המשימה, להכפיל את המדינה, 16 מיליון תושבים, ולעשות את זה גם הכי נכון ואיכותי. אז בשורה התחתונה, הנה, שבוע שעבר אתם מוציאים הודעה נרגשת שאתם אוטוטו שדה התעופה בהרצליה מתפנה, והולכות לקום שם 2,000 יחידות דיור, לא, ועוד תוכנית, מכאן את הודעה חדשה. והנה ישר... עוד מעט, אולי ניגע בדיור ציבורי, אבל מיד אחרי זה... תודה. שיש בשורות מהתקציב האחרון, תמתינו בסבלנות, אני מניח, אנחנו לא מתעסקים ב... אני חושב שתמתיני לשר השיכון, אני אזכיר שיש החלטת מועצה באמת שמדברת על עד 7% לדיור ציבורי, זה באמת לא מספיק, אבל תודה גברתי, בואי, אנחנו צריכים להתנהל פה. טוב, קודם כל תודה, אז אני אזכיר רק שיאנקי באמת עוד עם החלב על השפתיים, הוא רק 7 חודשים שם, אבל צודקת, צודקת גברתי, שבסוף במשפך אנחנו כבר יודעים, שבסוף גם צריך, אנחנו צריכים לספק דיור גם לדיור ציבורי. יאנקי התייחס... יאנקי, אתה רוצה להתייחס בקצרה באמת? אני חושב שיש פתרונות של דיור ציבורי, אני, כמו שאמר, ציינת קודם, אני רק 7 חודשים... בתפקיד, הנושא הזה של דיור ציבורי היה נדון גם בממשלה הקודמת, גם בממשלה הנוכחית. היה איזה סוג של קונפליקט בינינו, בין משרד השיכון לבין משרד האוצר. אני חושב שיש פתרון שניתן בלילה הזה. משרד השיכון... טוב, גברתי, אנחנו צריכים להמשיך. אני חושב שזה לא... אני רק אעיר שבמשפט יש מחלוקת ראויה וותיקה בין האוצר לבין משרד השיכון ורמי. איך אנחנו צריכים לסייע בדיור ציבורי, האם בעזרת דיור או בסיוע לשכר דירה, אז הוא יענה לך בפלטפורמות אחרות ואנחנו צריכים להמשיך ויכול להיות שהוא יתייחס גם אחרי זה. דלית, אז אני רוצה לחזור, גברתי, תודה. אוקיי, על זה בדיוק אנחנו שואלים, תודה. על זה אני שואל. אוקיי, אני חושב שבשנים האחרונות המעורבות הממשלתית, שוב, הייתה אפילו גבוהה מדי, אבל אתה צודק שסבסדו דירות לבעלי הון. קח את מחיר למשתכן, מיליארדי שקלים של הפחתת ערך קרקע לטובת דיור בר השגה. רק השנה הוצאנו 3,500 יחידות דיור להשכרה. אבל אני שמח, גולן, אני שמח שאנחנו רואים כולנו שנדלן באמת זה המחנה המשותף, ובצדק, זה קורת הגג. וזה מטריד את כולם. רק מילה לגבי התכנון שבוותמ"ל, אושרו 47,000 יחידות דיור להשכרה, שאפשר להוציא אותם. 47,000. אז דלית, אני רוצה באמת להמשיך, אז דיברנו על זה, אמרנו, מספר הקסם, את תיקנת אותי מ-300 ל-500, אבל בשורה התחתונה, בסוף אנחנו מגיעים אל הערים עצמם, ואומר ראש עיריית הרצליה,
נחמד מאוד שיש את קריאת שחקים, נחמד מאוד שאתם רוצים לפנות את שדה התעופה בהרצליה, עד שלא יהיה מטש ועד שלא יהיה מחלפים, כל זה לא יקרה. אז אולי כל הדיון פה איזשהו ישראבלוף, כי הדברים האלה לא קורים כל כך. לא, אז צריך פשוט לבצע, לעשות את המטשים, לחבר לשפדן אם צריך. אי אפשר, אף אחד לא מעלה על דעתו שתהיה תוכנית שלא יהיה לה פתרון ביוב, נכון? זה לא הגיוני. וזה לא משנה אם זה בתוך הרצליה, כל הזמן עושים את הרעש עם הרצליה, אבל פתרונות למטשים צריך גם בדימונה וגם בצפון. זאת אומרת, זה אירוע שהמדינה צריכה להשקיע בתשתיות האלה, כדי שבאמת יהיה מענה. ברור לכולנו שאי אפשר להתקדם בלי הפתרונות של תשתיות, ויש לנו רשימת תשתיות, צריך תקציב, סוף סוף יש לנו, תזכרו שאחרי הרבה שנים שלא היה תקציבים לכל הדברים האלה, התוכניות מאושרות, צריך פשוט לבצע אותם. השאלה מי מחליט, האם דלית והשרה, לסור העניין שרת הפנים שקד, או האם בסוף ראש עיריית הרצליה, שבא ומוצאים הודעות בעיתונים, אל תיגשו למכרזים שהוציא ינקי, כי אני לא אתן שם יותר בנייה. אז קודם כל אני אגיד שאני עדיין מחפש 300 אלף יחידות דיור מתוך ה-500, וביני לבין דלית יש איזו מחלוקת. אני חושב שבסופו של דבר בשנים האחרונות על קרקע מדינה תוכננו 18-19 שהיו שנים טובות בערך 95 אלף יחידות דיור, אנחנו שיווקנו באותם שנים 70 אלף, זאת אומרת הדלטה בחלק השנים אפילו שיווקנו יותר מהתכנון. השנה אנחנו על 25 אלף יחידות דיור מתוכננות. שאמרתי שהמגירות שלכם בקרקע מדינה, זאת אומרת המגירות, אני לא חושב שב-2015 כשהתחילו את הוותמ"ל המחסנים היו עמוסים פחות מאשר מה שהם היום. זה נכון שהתוכניות הן תוכניות מורכבות, זה נכון שיש לנו היום לפנות את סירקין, תוכנית שאושרה עכשיו, לוקח זמן, אי אפשר לעשות את זה בענף אחד. זה נכון שצריך באמת מטשים וצריך מחלפים וצריך לשקע את הרכבת ביבנה, ואי אפשר בסופו של דבר להגיע לרשות מקומית ולהגיד לה, אנחנו מגיעים, יש תוכנית מאושרת ל-12,500 יחידות דיור ביבנה, ואנחנו נתחיל בבת אחת, 5,000 יחידות דיור. זה מאוד קשה, זה קשה פיזית, תשתיתית, וגם התוכניות בעצמם קובעות שלביות, זאת אומרת אי אפשר בשלב אחד. ולכן חלק מהתוכניות עדיין נמצאות. ואז זה מגיע למקרה קיצון, כמו בהרצליה, שראש העיר אומר, אל תקשו למכרזים של ינק. חייבים שיתוף פעולה, אני חושב שרוב ראשי הרשויות משתפים איתנו פעולה, ויש שיתוף פעולה יוצא דופן. עד היום הסכמי הגג, מיליארדי שקלים יצאו לטובת הסכמי הגג, וחשוב להבין שבסופו של דבר הסכמי הגג באמת נועדו לתת את הפתרון. חשוב לתת את הפתרון הזה, הפתרון הזה הוא תומך בדיור. מצד שני, אי אפשר לתלות את הכל על הדיור. אי אפשר לבוא ולהגיד שבגלל שהולכים לפתח שכונה, אז צריך גם להביא לשם מחר מורים ותקנים של שוטרים. זאת אומרת, המדינה צריכה בסוף ליישר קו ולהתקדם. אי אפשר לתלות את הכל על הזיז של אותה תוכנית דיור. צריך לבנות ובמקביל להתקדם בפתרונות תשתיתיים ולעשות את זה. אי אפשר לעכב את התכנון ואת הדיור בגלל חוסר בתשתיות נוספות. את הקריטיות אנחנו יודעים לתת מענה, אבל עדיין יש בשוליים תשתיות שאנחנו לא יודעים לתת להם מענה. טוב, אז הזכרנו תשתיות, יש היום תשתיות על שיושבות על השולחן, וזה לא סוד, הזכרתי קודם שדה התעופה בהרצליה, אבל יש עוד שדה תעופה שצריך לקום איפשהו בדרום או בצפון, ובעיקר מתקוטטים ומגלגלים את הבעיה הזאת מדור לדור. אנחנו מכירים את המטרו, שאתם דלית כבר הוצאתם לדעתי משהו כמו 500 מיליון על תכנון של המטרו, אבל עדיין לא אתם, כמובן. זה כסף של משרד התחבורה ושל משרד האוצר, אבל בשורה התחתונה אני חושב שאם היינו עושים פה משאל קצר, אין אפילו תחושה שעברנו איזושהי נקודת אל חזור, והעסק רץ ושהדברים האלה יקומו, בגלל שאנחנו יודעים שיש 1,001 מאמורות שעוד יכולות לקום בדרך. השאלה היא... עדיין לא אומר שאנחנו מפסיקים לתכנן. אנחנו מתכננים, אנחנו צריכים להביא את התשתיות הסטטוטוריות שיהיו מוכנות, והממשלה תצטרך לתקצב ולהחליט איך היא מקדמת את המימון שלהם. רכבות קלות, אם לא היינו מאשרים אותם, לא היו נבנות היום, גם בירושלים, גם במטרופולין תל אביב. ברגע שהרכבת תיסע, אף אחד לא יבין למה זה רק קו אחד, ואין רשת שלמה שנוסעת ונותנת מענה. אין לנו תוחלת באזור הזה בכלל ללא תחבורה ציבורית. המטרו מתקדם, התכנון שלו הוא תכנון מאוד מוקפד, מאוד איכותי. אנחנו ניהלנו עד היום כ-60 ימי דיונים רק בהתנגדויות.
תוכנית אחת כבר אושרה, השנייה נמצאת לפני אישור, ויש לנו עוד שתיים שנמצאות בקנה. מבחינתנו זה אל חזור, כי אין צ'אנס פה, אי אפשר יהיה להתנהל כאן במדינה בלי מערכת תחבורה ציבורית רחבת היקף כמו המטרו, וכמובן הרשת של הרכבות הקלות והתחבורה הציבורית שהיא מושתתת על אוטובוסים, וכל התשתיות שאנחנו מדברים עליהם, על אוטובוסים היום שהם חשמליים, כל הדברים האלה חייבים לקרות במקביל. זה המאסט. טוב, אנחנו מקבלים פה כבר רמזים, ובכל זאת חייבים לגעת בהתחדשות עירונית, כי כן, לצורך העניין, חוכמה קלה זה לצאת לשטחים פתוחים ולמתוח אליהם תשתיות וכבישים ותקשורת וכולי וכולי. זה גם יקר וגם לא נכון לראייה צופה קדימה, אבל בהתחדשות עירונית דלית, ואנחנו רואים כמה זה הולך קשה, ואנחנו רואים שאפילו ההחלטה שלכם לעצור את התמ"א ב-2022 גם היא הולכת קשה, ואנחנו לא בהכרח שתהיה חלופה. אבל הנה, אתמול ועדת שרים אישרה את החלופה לתמ"א. בשמחה רבה, כן. וגם שם אנחנו רואים שהשלטון המקומי עדיין מערים לא מעט קשיים. השאלה אם את יכולה לבשר לנו שבאמת סוף סוף ההתחדשות העירונית פרצה את הדרך ובאמת כבר הולכת קדימה. אני חושבת שכולם מבינים שאין ברירה, וההתחדשות עירונית היא כוללת מגוון רחב של כלים בסל, החל מהחלופה של תמ"א 38, אבל בעיקר בתוכניות האמיתיות שמחדשות לנו את העיר, שנותנת לנו חידוש של תשתיות, שמרחיבה לנו את האפשרות להעביר גם תחבורה ציבורית, גם מדרכות, גם כלי תחבורה שהם לא ממונעים. תודה. אגב, התמ"א זאת בכייה לדורות? אותם בניינים שהפכו משלוש לחמש או לשש קומות. התמ"א החדשה שמדברים עליה היום זו תמ"א 70 שהיא סביב המטרו. תמ"א 38 כבר מאחורינו. גברתי, תודה רבה. קורת גג לילדים, אנחנו כולנו מודאגים מזה, אבל אני לא חושב שנפתור משהו בצעקות. תודה רבה. אז בשביל זה, בדיוק בגלל זה אנחנו יושבים על הכיסא שאנחנו יושבים, ואנחנו מנסים ומתאמצים ועושים. ונמשיך להציק לשני האנשים פה, הלוואי שכל הכוח היה בידיים שלהם. מודה לכולם, תודה רבה, כמובן שרק פתחנו צוהר ויש עוד הרבה מה להוסיף, אבל גם יהיו עוד דוברים אחרינו, תודה רבה.